סנטרל פארק. יותר בכיוון של פתח תקווה. היום אני נמצאת בשכונת אם המושבות החדשה בפתח תקווה. אני רק רוצה שתראו איזה יופי. שכונה פסטורלית בלב עיר, אחת הגדולות בישראל. מה שיפה בשכונה הזאת היא חוץ מהפרחים והטיפוח והגינות, יש כאן הרבה בניינים ויש לנו גם הרבה דירות למחירה. ובשביל זה אני כאן היום. אני רוצה לתת לכם 5 טיפים קצרצרים לכל מי שמחפש דירה. בטוח לא חשבתם עליהם, והטיפ הכי חשוב, חכו לסוף. אז טיפ מספר 1, בבניינים רבי קומות יש דבר כזה שנקרא פיר אשפה. לכל פיר אשפה יש דחסנית למטה בקומת הקרקע שדוחסת את כל האשפה. חשוב שתשימו לב במידה ואתם רוצים לבחור דירה בקומות התחתונות, שהדירה לא ממוקמת ליד הפיר אשפה. ריח לא טוב ורעש אם הדחסנית נתקעת. טיפ מספר 2, מה הנוף שאנחנו רואים מהדירה? ייתכן וכבר מצאתם דירה שמוצאת חן בעיניכם. תלכו למרפסת, תסתכלו מהחדרים מה אתם רואים מהנוף שנשקף מהחדרים. אם אתם רואים שטח כזה פתוח, שהוא כרגע חניון ארעי, יכול מאוד להיות שבעתיד יבנו כאן משהו, ואנחנו לא יודעים מה יבנו. כאן תלכו לעירייה, כנסו לתוכניות הטאבע ותבדקו מה הולכים לבנות כאן. אם השטח נשאר פתוח, איזה כיף לנו. ויכול מאוד להיות שיבנו פה או גן משחקים, או בית ספר, או כל דבר אחר, וגם בניין אחר. מאוד חשוב שתדעו מה הולך להיות הלאה בעתיד. טיפ מספר 3, אני רוצה לדבר על רטיבויות. שימו לב כשאתם מגיעים לראות את הדירה, בחדרים הרטובים, שזה חדרי אמבטיה, חדרי שירותים, בחלק התחתון של הקירות שצמודים לחדר האמבטיה, אתם מעבירים את היד ואתם רואים הכל יבש. תשימו לב, במידה ויש רטיבויות, אנחנו רואים את זה בתור התנפחות של הקיר ושינוי של צבע, לפעמים אפילו רואים את הקיר מתקלף. טיפ מספר 4, שינויים בדירה. במידה ותרצו לעשות איזה שהם שינויים בדירה, חשוב שתדעו מה אפשר לשנות ומה לא אפשר לשנות. תפתחו את התוכניות של הקבלן או של מעצב הפנים ותראו אם יש קירות שאסור להזיז, עמודי בטון שאי אפשר להזיז אותם. טוב שנשארתם איתי, לטיפ הכי חשוב, לדעתי. טיפ מספר 5, השכנים. לפעמים אנחנו מקילים ראש בכל נושא השכנים, אבל חשוב מאוד לבדוק מי השכנים שלנו מלמעלה ומי השכנים שלנו מלמטה. דפיקה אחת בדלת יכולה לחסוך לכם הרבה כאב ראש. תודה! מקווה שעזרתי לכם. אני רויטל, לעוד טיפים בנושא. תוכלו לעקוב אחריי לסרטונים נוספים. אני הולכת להכין עוגה. ביי!